פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת וישלח שנת תשע"ז עוסקת התורה במפגש שבין יעקב לעשיו לאחר 34 שנים שיעקב ועשיו לא נפגשים. אומרת התורה וישלח יעקב מלאכים אל עשיו אחיו ארצה שעיר שדה אדום. רש"י אומר וישלח יעקב מלאכים, מלאכים ממש. וישלח יעקב מלאכים, אומר רש"י, מלאכים ממש. מאיפה היה מלאכים ממש? אז חז"ל גם בסוף הפרשה הקודמת, סוף פרשת ויצא, וגם בפרשה זו, בפרשת וישלח, דנים חז"ל מהיכן באו המלאכים. אז בסוף הפרשה הקודמת, ממש בפסוק האחרון, אומרת התורה ויעקב הלך לדרכו ויפגעו בו מלאכי אלוקים. כותב רש"י, מלאכים של ארץ ישראל באו לקראתו ללוותו לארץ. ובהמשך אומר רש"י, ויאמר יעקב כאשר ראה מחנה אלוקים זה ויקרא שם המקום ההוא מחניים, אומר רש"י, מחניים שתי מחנות של חוצה לארץ שבאו עמו עד כאן ושל ארץ ישראל שבאו לקראתו. אז היו כאן שני קבוצות של מלאכים, קבוצה אחת של מלאכים של חוץ על הארץ שהולכים לחזור בחזרה לחרן, וגם קבוצה של מלאכים של ארץ ישראל שבאו לקראתו. אז גם כאן כתוב שיעקב הלך לדרכו ופגשו אותו מלאכים. בפרשת השבוע שלנו וישלח יעקב מלאכים לפניו ולעשיו אחיו ארצה שעיר שדה אדום, אומר רש"י, מלאכים ממש. אני רק רציתי לקחת קטע אחד מדברי יחידו לפני שניכנס לנושא המרכזי שאנחנו רוצים לעסוק בו. החידה, ואולי נקדים לו הקדמה קטרה מדברי מדרש תנחומה בפרשת משפטים, כי מלאכיו יצווה לך לשמורך בכל דרכיך, וכן אתה מוצא ביעקב שכתוב בו איש תם יושב אוהלים. איש תם במעשים טובים, יושב אוהלים עוסק בתורה, ונתרבה במצוות, נמסרו לו מחנות מלאכים לשומרו, שנאמר ויעקב הלך לדרכו ויפגעו בו מלאכי אלוקים. כותב החידו, אני מקריא חידו בנחל קדומים, רש"י ז"ל פירש מלאכים ממש, ולפי מה שפירשתי בעניותי, כי יעקב ממצוותיו ולימודו היו נבראים מלאכים. לפי מה שפירשתי בלימודי, בעניותי, יעקב מהמצוות ומהלימוד שלו נבראים מלאכים. וכן היא עמידה, אומר הספר חידה, כדתנן במתניתין, כתוב במשנה, עשה מצווה אחת, קנה לו פרקליט אחד. אם הוא עשה מצווה אחת, קונה לו פרקליט אחד. והמלאכים הללו הנבראים מהתורה והמצוות סביב אותו אדם יחנו. מסביב לאדם סובבים אותו מלאכי השרת, שנאמר כי מלאכיו יצווה לך לשמורך בכל דרכיך, אלא מלאכים שנבראים מהמצוות שלו. אותו דבר תמצאו במהרש"ו במסכת מכות בדף י' על הגמרא בדרך שאדם רוצה לילך מוליכים אותו, שכל מחשבה דיבור ומעשה האדם בורא מלאך, כותב לנו שם המהרש"ו, לפי עניינו, אם לטוב או לרע, כפי רצונו ודעתו של האדם, מוליכים אותו המלאכים הנבראים מאותו רצון ומחשבה אשר בו. כותב החידו, ויעקב אבינו עליו השלום, עיניו תחזנה המלאכים האלה הנבראים מתורתו ומצוותיו. אנחנו לא רואים את המלאכים האלה, אבל תדע לך שיעקב אבינו ראה אותם. והיו מהלכים עמו ברואים זה את זה. המלאכים הלכו איתו והוא ראה אותם. ויפגעו בו מלאכי אלוקים, אלה לא המלאכים שנבראו מהמעשים שלו, אלא מלאכים מצווה המרום, אלא המלאכים שלא שייכים למצוות שלו, אלא המלאכים שנבראו ביום השני לבריאה, נבראו מלאכים, אלה המלאכים באו לקראתו. ויאמר יעקב כאשר העם מחנה אלוקים זה, כלומר, אין אלו המלאכים הנבראים מהתורה והמצוות שלי. ויקרא שם המקום ההוא מחניים תרתי,
מחנה מלאכיו שנבראו מהתורה והמצוות שלו, ומחנה אלוקים מלאכי עליון. רש"י כותב, מלאכי חוץ לארץ, מלאכי ארץ ישראל, אחידו כותב, מלאכים שנבראו מהמצוות שלו, ומלאכים שבמרום. ואחרי זמן אמרו לי, כותב אחידו, שכיוונתי לדעת גדול, הרב המבית זיכרונו לברכה. כותב הספר חידו, ולפי זה אפשר, שנטל מאותם המלאכים, הנבראים מתורתו ומצוותיו לשלוח לעשיו. יעקב אבינו שלח למי? יעקב אבינו שלח לעשיו איזה מלאכים? המלאכים שנבראו מהמעשים שלו, מהתורה שלו, זה מה שהוא שלח. ולפי זה אומר אחידו, אפשר להבין דבר טוב. על פי זה אומר אחידו, מובן דבר נפלא. אם לבן גרתי ותרייג מצוות שמרתי, מה הוא מודיע לו את זה? כולם שואלים, מה אתה מודיע לו אם לבן גרתי ותרייג מצוות שמרתי? מה הוא מהמועצה הדתית? מה אכפת לך, תרייג מצוות, לא תרייג מצוות, מה אתה מודיע לו? אלא, כותב אחידה, רצה להודיעו, כי כעת יאמר, דכל מצווה קנה סנגור אחד. כל מצווה קונה סנגור אחד. ואם הוא קונה כל מצווה סנגור אחד, הוא בא להגיד לו שהמלאכים שהוא שולח לו, איזה מלאכים אלה? זה המלאכים שנבראו מהמצוות שלו. אז לכן הוא אומר לו, וישלח יעקב מלאכים אל עשיו אחיו, איזה מלאכים? הוא אומר לו, ותרייג מצוות שמרתי, המצוות ששמרתי, אלה המלאכים שאני שולח לך, המלאכים שנבראו מהמצוות שלי. אלה הדברים שאומר אחידה. לאחר ההקדמה הזו, היינו רוצים להבין, מה באמת שלח יעקב, ומה שלח יעקב אבינו? אם לבן גרתי ותרייג מצוות שמרתי. כמה מלאכים הוא שלח, אז אתה רוצה לדעת כמה. במדרש אחד כתוב היה 60 ריבו. 550 זה לא מלאכים, זה עיזים. אתה מחליף בין מלאכים לעיזים. בעיזים היה 550. מה? לא הבנתי. כמה היה? כמה היה? 550, הוא לא שאל על הפרות, הוא שאל על המלאכים. על הפרות אתה צודק, אבל גם לא לגמרי. דעה אחת אומרת 550. אז כמה, תלוי כמה מלאכים היו. יש כאלה שאומרים 4,000, יש כאלה שאומרים 60 ריבו, יש כל מיני דעות, יש כאלה שאומרים שבסך הכל היו שלושה מלאכים, מיכאל, גבריאל ורפאל, יש כאלה שאומרים שהיו ארבעה מלאכים, גימטריה של גמרא, אתה רוצה להביא את כל הרשימה של המלאכים שהיו שם? השאלה שלי, כן. שני מלאכים עושים אותה שליחות. כן. הוא שלח מלאך אחד, על פי הדעה שכל משלוח היה מיכאל, ואחרי זה רפאל, ואחרי זה גבריאל, אז היה מלאך אחד. אז אמרתי, בסך הכל היו מלאכים. אז יכול להיות שהיה בהתחלה היה קבוצה של מלאכים, אומר אחידו, מה שנברא מהמעשים הטובים שלו. ואחרי זה שהוא שלח כל אחד ואחד, זה היה מיכאל גבריאל ורפאל. אין משהו אחד שאומר דעה אחת מה היה שם. יש ריבוי דעות, תבחר מה שאתה רוצה, ועם זה תתקל במדרש רבה, גם בסוף פרשת ויצא, גם בתחילת פרשת וישלח, יש המון דעות במדרשים כמה היה שם. אומר לו יעקב אבינו, כה תאמרון לאדוני לעשיו, כה אמר עבדך יעקב אם לבן גרתי וחרדת. אומר רש"י, אם לבן גרתי ולא נעשיתי שר וחשוב, אלא גר, ואינך כדאי לשנוא אותי על ברכת אביך, שברכני ברכני הווה גביר לאחיך, ולא נתקיימה בי. שמעתם מה אומר יעקב אבינו? אומר יעקב אבינו לעשיו, תשמע, הברכה של אבא, זיכרונו לברכה, אבא, שיהיה בריא, אבא עוד היה חי, לא הצליחה, לא התקיימה. יכול להיות שכך אמר לו יעקב אבינו? הברכה לא התקיימה, מה אתה מזלזל בברכה של אבא? יצחק אבינו ברך אותך, והברכה לא התקיימה? אלא מה הוא רצה להרגיע אותו? מה רצה להגיד לו פה? אתה רואה, אומר, אתה לא תשנא אותי, אבא בירך אותי וגביר לאחיך, לא התקיים, אתה רואה, לא עזר שום דבר, נשארתי גר. דבר נוסף אומר רש"י, דבר אחר, גרתי בגימטריה תרייג. כלומר, עם לבן הרשע גרתי ותרייג מצוות שמרתי, ולא למדתי ממעשיו הרעים. בא הכלי יקר ושואל שאלה נפלאה, עוד שואלים את זה, אבל הבאתי אותו כי הוא על המקום, אותו ראיתי. שואל הכלי יקר שאלה עצומה, ממה נפשך? אם הוא רוצה לעשות איתו שלום, והוא רוצה מה שנקרא להתרפס בפניו, אז הוא אומר נכון, אם לבן גרתי, לא נעשיתי חשוב, נשארתי גר. וזה מה שכתוב שם,
למצוא חן בעיניך, אומר רש"י, למצוא חן בעיניך, אני רוצה לעשות איתך שלום, שאני אשלם ממך ומבקש אהבתך. אחד שמבקש אהבתו, כך מדבר. הוא אומר, אתה רואה, לא עזר לי שום דבר, נשארתי גר, אני דפוק, הכל בסדר גמור. שואל הכלי יקר, אבל אחרי זה מה הוא אומר? תרי"ג מצוות שאמרתי, אני לא מפחד ממך. אתה אמרתי תרי"ג מצוות, אני חזק, המצוות יגנו עליי, אין לי שום פחד ממך. שואל הכלי יוקר, יש כאן סתירה מיני ובי. אתה רוצה להתרפס בפניו, או שאתה רוצה, איך אומרים, לבוא מעליו. תחליט מה אתה בדיוק עושה, יש כאן סתירה בדברים. אומר רש"י, מביא את זה בתור דבר אחר. הוא מביא פירוש ראשון, הוא אומר. הפירוש הראשון אומר רש"י, לא נעשה תיסר וחשוב, הברכה של אבא לא התקיימה, ואחרי זה אומר, תרי"ג מצוות שמרתי. זה שתי פירושים ברש"י, אומר הכלי יקר, שאחד סותר את השני, וזה לא ייתכן דבר כזה. אומר הכלי יקר, תירוץ מאוד פשוט. אלמלא מסתפינא מרש"י, אומר הכלי יקר, הייתי מוריד את המילה דבר אחר. שני התירוצים של רש"י, תירוץ אחד הוא, זה לא שתי תירוצים, זה תירוץ אחד. מה התירוץ? תירוץ אחד מאוד ברור. אם לבן גרתי, אומר לו יעקב אבינו, ותדע לך לא נעשה תיסר וחשוב. מה אני רוצה לומר? אומר הכלי יקר, אמר לו יעקב אבינו דבר נפלא. אמר לו יעקב, תראה, אני גנבתי את הברכות. אני מודה, גנבתי את הברכות. עשיתי מעשה רמייה. באתי לאבא, הזדהיתי, אמרתי ככה וככה, אני אשא בחורך, אבא בירך אותי, הכל בסדר גמור. אומר לו יעקב, תדע לך, כל מה שאבא בירך אותי, לא עזר שום דבר. ולא בגלל שברכות של אבא לא מתקיימות. הברכות של אבא מתקיימות. אז למה זה לא עבד עליי? מסיבה פשוטה מאוד. כי בשעה שאני עמדתי לפני אבא, המחשבה שלו הייתה במי? בעשיו. אז עמדתי שמה, הוא בירך אותי, אבל הוא לא ידע מזה. הכל כל יעקב, ידיים די עשיו. אז מה הוא חשב? במחשבה שלו היה שמי שנמצא שם זה עשיו. אז הוא בירך. ואמר יעקב אבינו, גם אם אבא חשב שאני נמצא שם, אבל הדעת שלו במי הייתה נתונה? בעשיו. לכן הוא אומר, הברכות של אבא התקיימו, אבל לא אצלי, אצל מי התקיימו? אצלך הברכות התקיימו. הנה, אתה נעשה תסר וחשוב, אני לא נעשיתי שום דבר. אז עד רבה ועד רבה, הוא בא ואומר לו, תדע לך, עם לבן גרתי, אבל תדע לך שהמצב הוא שלא נעשה תסר וחשוב. הברכות של אבא לא התקיימו, ולא בגלל שברכות של יצחק לא מתקיימו, אלא בגלל שאבא מחשבה שלו מה חשב, הוא חשב על עשיו, לכן זה התקיים בך. זה נכון, הכל, אני אומר עכשיו מה יעקב מסביר לו, כדי להרגיע אותו. אז קודם כל בוא נראה מה הוא אומר. אמר לו, דע לך, המחשבה של אבא הייתה נתונה בך, ולכן הברכות נפלו עליך ולא עליי. אומר לו יעקב אבינו, שמא תאמר, אולי לא, אולי הברכות באמת חלו עליך, על יעקב אבינו, אולי זה על יעקב אבינו, שהרי אבא אמר גם ברוך יהיה, והברכות חלות עליי, ולמה זה לא בא עליי? כיוון שאבא אמר, כאשר תריד, ופרקת הוא לא מעל צוואריך, שמא תאמר, אולי אני לא מקיים תורה מצוות, לכן הברכות לא באו עליי. אומר לו יעקב אבינו, תרי"ג מצוות שמרתי, אני שמרתי את המצוות כמו שצריך. אם שמרתי את המצוות כמו שצריך, ואף על פי כן, הברכות לא באו אליי, מכאן יש לך ראיה ברורה שמה? שאבא בכוונת הברכות הייתה על מי? עליך, על עשיו, והיות בכוונת הברכות הייתה עליך, לכן זאת הסיבה שאתה נהיית שר וחשוב. הראיה, והיא לי שור וחמור. זה שאתה רואה שהיה לי שור וחמור, ולא היה לי, כמו שאבא הבטיח לי, מיטה לשמיים ומשמני הארץ, אתה רואה שהברכות של אבא לא התקיימו בי. מצוות קיימתי, אז זה כן היה צריך לחול עליי. למה בכל אופן זה לא חל? התשובה פשוטה מאוד, אתה יודע למה זה לא חל? כיוון שאבא כיוון בברכות עליך, ויות הוא כיוון עליך את הברכות, לכן הברכות חלו עליך ולא עליי. אלה הדברים שאומר הספר, כלי יקר, לבאר את הדברים של רש"י, ואומר, אם עליה היה... אם לא היה מפחד, אז הוא היה מוריד את הדבר האחר של רש"י, ועושה מזה תירוץ אחד, שאחד משלים את השני. תרי"ג מצוות שאמרתי, יכול לקיים תרי"ג מצוות? יש מצוות של כהנים, ויש מצוות של לוויים, ויש מצוות שמצווה להתגרש, הוא עוד לא התגרש. אבל לא שאלתי על כיבוד הורים, במצוות כהנים הוא כן קיים, במצוות לוויים הוא כן קיים. למה אתה שואל רק על כיבוד הורים? הוא כן קיים תרי"ג מצוות. שייך לקיים תרי"ג מצוות? יש יהודי שיכול לקיים תרי"ג מצוות?
אין שום דבר. אין חייב, אחידו כבר שואל, הרבה מהירים את זה. אין מצב לקיים תרי"ג מצוות. אלא מה? אומרים חז"ל, אם כל עם ישראל מאוחד ביחד, אז מסגרת האחדות אפשר לקיים את זה. זה מה שכתוב במפרשים. אין מצב של תרי"ג מצוות שאמרתי. מה, מה? כן, למד את הפרשה, כל העוסק במצווה, כאילו, ככה אחידו, אני חושב, אומר. עוד כמה מפרשים עונים את אותו תשובה. טוב, רבותיי, אני רוצה רק ללכת לעוד נקודה אחת, בסייעתא דשמיא, לפני שניכנס קצת יותר לפרשה. בספר בית יצחק, הוא שואל, מה בכלל מעניין את עשיו, תרי"ג מצוות שמרתי, לא שמרתי, למה זה בדיוק מעניין את עשיו, מה השאלה הזאת? הוא אומר תשובה מאוד יפה. הוא אומר, הרי הוא שולח לעשיו שדרים, והוא אומר לו, אני רוצה להיות איתך בשלום. זה מה שהוא אומר לו, למצוא חן בעיניך. הוא אומר, רש"י, מה זה למצוא חן בעיניך? הוא אומר, רש"י, להיות איתך בשלום. אם להיות איתך בשלום, אומר לו עשיו, אומר לו יעקב, תדע לך, אני 20 שנה בבית לבן, ושמרתי על תרי"ג מצוות. אף על פי שהייתי בבית לבן, לא, אפילו פעם אחת, לא הייתי במצב כזה, שהלכתי להוריד משהו מחומרת המצוות. תמיד שמרתי על המצוות בתוקף, לא ראתי כלום. אז תדע לך שגם אם אני עושה איתך שלום, מהמצוות ומחומרת המצוות אני לא מוריד שום דבר. אם ככה אומר הספר בית יצחק, הוא בא להגיד לו, שאף על פי הוא אומר שאני הולך לעשות איתך שלום, שלא תדמיין אפילו לרגע שאני מוריד משהו מתרי"ג המצוות. תשובה נוספת שמביאים בדברי רבותינו, הייתי רק רוצה להקדים עוד הקדמה אחת, מובא בשם הגריז מבריסק, שאמר, שמה שאמר יעקב אבינו, והיה לי שור וחמור, זה המשך לתרי"ג מצוות שמרתי. איך יכול להיות שתרי"ג מצוות שמרתי? איך זה מסתדר? תרי"ג מצוות שמרתי בבית לבן, יכול להיות תרי"ג מצוות שמרתי? בבית של טרפים, בבית של עבודה זרה, איך תרי"ג מצוות שמרתי? אומר הגריז מבריסק, אמר לו יעקב אבינו לעשיו, אתה יודע איך מצליחים להישמר? עם האנשים האלה שהייתי אצלהם, כל הזמן חשבתי שאני נמצא בין חמורים לשברים. זה מה שחשבתי. אדם שגודל ברפת, עובד ברפת מהבוקר עד הלילה, האם הוא נדבק מהפרות? לא. אדם שעובד עם חמורים, הוא נדבק מהחמורים? לא. הוא יכול להיות ברפת משש בבוקר עד שש בערב. האם הוא חוזר הביתה או עושה מו? לא. למה לא? אומר, זה פרה ואני בן אדם. אדם נמצא ברף, אני יודע, איפה שהחמורים נמצאים. הוא חוזר הביתה, הוא עושה אייה? לא, למה לא? אבל היית שם 12 שעות, אומר, זה חמור, ואני בן אדם. אומר יעקב אבינו לעשיו, אתה יודע איך אני לא נדבקתי מהם? יש רק דרך אחת. והיה לי, האנשים האלה שהייתי אצלהם, היו אצלי כמו מי? שור וחמור. זהו. הסתכלתי על לובון כמו שור, ועל אשתו כמו חמור, ועל הילדים שלו כמו פרדות, שום דבר לא התרגשתי מהם. כמו שאדם נמצא בין בעלי חיים, הוא לא שם לב, אותו דבר. זה הרעיון הנפלא שמביא הגריז מבריסק. ראיתי פעם, אני לא יודע, יש פה חסידי ברסלב, בטח ידעו להגיד בדיוק איפה הוא כותב את זה. יש משל שמביא רבי נחמן מברסלב, אז אחד שהחליט שהוא תרנגול. אה? מכיר את זה? מה זה בן המלך? מה? אינדי. וקיצור, הוא החליט שהוא תרנגול. אז זהו, הוא התפשט, וישב בתוך הלול, ואכל זרעונים, ודגר על ביצים, לא מתחת לשולחן, הוא הכנס לתוך הזה, בקיצור, מתחת לשולחן, הפך להיות תרנגול, ואכל זרעונים, וישב על ביצים, ודגר, ועשה קוקוריקו. בקיצור, גמרנו, נהיה ככל התרנגולים, שלום על ישראל, איך מוציאים אותו? הכניסו לו אחד, ואמר לו, אדוני, גם אני תרנגול. והתיישב גם הוא על ביצים, ועשה קוקוריקו, ואכל את הזרעונים, ואחרי זה יום אחד הוא בא עם מכנסיים. הוא אומר, זה תרנגול עם מכנסיים? הוא אומר, תשמע, יש תרנגולים מיוחדים בהודו, שהם הולכים ככה, אבל עם מכנסיים. נו, ככה זה, נו, ברוך השם. אחרי שלושה ימים הוא בא ואומר, עם חולצה, הוא אומר לו, מה זה? הוא אומר, יש תרנגולים שהולכים עם חולצה. אחרי זה הוא בא עם כובע, אומר, מה זה? אומר, תבוא, אני אראה לך תרנגולים מיוחדים, קרבולת מיוחדת זה. וככה לאט לאט, תוציא אותה משם, עד שראה לו שכולם תרנגולים, עם מכנסיים, עם ציות בחוץ, ולאט לאט ככה הוציא אותו. זאת אומרת, מה שהוא רצה להוכיח, שהצדיק צריך לרדת, אני חושב, למטה, אל האדם שנמצא בדרגה, ומשם להוציא אותו. יעקב אבינו אומר, אני, מבחינתי, כולם שם היו שברים, כולם היו חמורים, לא נדבקתי מהם, לכן הוא אומר, והיה לי שור וחמור, זה מה שעזר לי שאני לא אדבק ממעשיהם הרעים. בא רבינו בחיי, מרבותינו הראשונים, ושואל שאלה מאוד יפה. ויהי לי שור וחמור צאן ועבד ושפחה.
שואל רבנו בחיי, בכל מקום בתורה שמים את הצון ראשון. למה צון ראשון? כי הצון זה הדבר הכי מעשיר. אשתרות צונך. אומרים חז"ל, אשתרות צונך, שהצון מתרבה הכי מהר. מתרבה. נסעתי פעם עם מישהו לאסוף כסף, לא, אני לא נסעתי לאסוף כסף, הוא נסע לאסוף כסף, באיזשהו מקום, ונסענו לאיזה, היה איזה איגוד של כמה וכמה קרנות, בקיצור, הוא היה צריך לדבר שם בתור ועדה לחזק את שומרי השמיטה. היה שומרי שמיטה, שמיטה בארץ ישראל, הוא היה חקלאי, אז מדרך ישבתי לידו במטוס, ותוך כדי השיחה שאלתי אותו לאיפה הוא נוסע, אז הוא אומר לי לשמה ושמה, מה אתה עושה שמה? אז הוא אומר, אני הולך לדבר מטעם קרן השביס, הולך לדבר מטעם קרן השביס שם, לפני הנדיבים, טוב. שאלתי אותו, תגיד, אתה חקלאי, פעם ראשונה שאני יושב עם חקלאים, מה שנקרא בארבע עיניים, תגיד לי, כתוב בתורה, וציוויתי את ברכתי ועשיתי את התבואה לשלוש השנים, מה אתה מגדל? הוא אומר, הוא יש לו תבואה, 5,000 דונם יש לו תבואה, משהו, סכום עצום. אמרת לו, באמת, כי היה לך תבואה בשנה השישית לשלוש שנים? הוא אומר, לא, לא. השנה היה בצורת, שנה לפני שמיטה, לא היה יבול לשלוש שנים. אמרת, אבל לא יכול להיות, התורה אומרת, ועשית תבואה לשלוש השנים. אם התורה אומרת, חייב להיות. אומר הקדוש ברוך הוא אומר, שלא יחסר לך פרנסה לשלוש שנים. זה כחון, זה קרה. אמר, איך קרה? הוא אומר, חוץ מזה שיש לי תבואה, יש לי גם כבשים. יש לו כבשים. יש לו אלפי ראשי בקר של כבשים, הוא מגדל כבשים. הוא אומר, השנה השישית, היה לי שתי המלטות. הכבשים ממליטים כל חצי שנה, 5 חודשים יש להם המלטה. הוא אומר, רוב ההמלטות שהיה לי בעדרים היו תאומים. הכפלתי, אומר, את ראשי הצון שלי פי 3 בשנה אחת. אז לא היה לי בתבואה, אבל היה לי בצון. אין דבר כזה, קדוש ברוך הוא אמר, יהיה ברכה, יהיה ברכה. לא פה, יבוא שם. טוב, שואל רבנו בחיי, שאלה מאוד יפה. בכל מקום מקדימים את הצון, למה? כי הצון זה עושה כסף. מצאת אצל אברהם אבינו. ולאברהם היטיב בעבורה, והיה לו צון ובקר, וחמורים ועבדים ושפחות ואתונות וגמלים. יצחק אבינו, והיה לו מקנה צון ומקנה בקר. ביעקב, ויפרוץ האיש מאוד מאוד, והיה לו צון רבות ושפחות ועבדים וגמלים וחמורים. בכל מקום מקדימים את הצון. שואל רבנו בחיי, דווקא פה לא כתוב ככה. והיה לי שור וחמור, צון ועבד ושפחה, למה הוא לא שם את הצון ראשון? כותב רבנו בחיי הברקה, ומה שלא הקדים הכתוב, הצון תחילה, לפי שלא רצה לפתוח לו בצון. למה? לפי שעל ידי הצון רוקן יעקב אבינו את עשיו מכל הברכות. למה? מה אמרה לו רבקה? לך נא אל הצון וקח לי משם, שתי גדיי עיזים. אומר רבינו בחיי, אם יגיד יאו, יש לי צון, יש לי צון, ואחרי זה חממה, צון. הוא רוצה עוד פעם להתחיל איתי עם הצון. רוצה. לכן אומר לו, והיה לי שור וחמור. דבר ראשון, תדגישו לו שור וחמור. אל תדיקו לו צון בהתחלה, למה? כדי לא להדליק אותו. בסדר גמור. אלה דברי רבינו בחיי בפרשת השבוע. בא רבינו בחיי ושואל שאלה, תגיד, מה זה המשלוחים האלה? 200 עיזים, ויש לך אחרי זה שם רחלים, ואחרי זה גמלים, ואחרי זה יש לך פרים ופרות, ואחרי זה יש לך אתונות, ומה זה? מה זה הסדר הזה? אומר רבינו בחיי, וסדר זה על פי סדר עיבורן. על פי סדר העיבור שלהם. למה? כי לכאורה זה קשה מאוד. הוא מביא שתי בעלי חיים טהורים, אחרי זה גמל תמה, אחרי זה פרה טהורה, ואחרי זה שוב פעם חמור תמה. או שתכתוב את כל התאורים מכה אחת, בסוף תכתוב את התמאים, למה אתה כותב 2 תאורים, תמה, טהור, תמה, למה? אומר רבינו בחיי, לפי סדר ההולדה שלהם, לפי הוא אומר, שחודשי העיבור של העיזים והרחלים, 5 חודשים, ושל הגמלים, 6 חודשים, ושל פרות, 9 חודשים, ושל אתונות, 12, אז הוא שלח אותם לפי סדר ההולדה שלהם, לפי סדר ההולדה, זה המתנה, שתדע, הנה, זה מה שמשבח אותו. טוב, עד כאן דברי רבינו בחיי להסביר את הסדר. שואל רבינו בחיי, אבל אם ככה אני סותר את עצמי מן היובי, אם אתה אומר, אומר רבינו בחיי, שהוא לא הזכיר לו את העיזים, את הצון בהתחלה, אלא אומר, והיה לי שור וחמור, למה הוא אומר שור וחמור? כדי לא להדליק את עשיו, אז איך הדבר הראשון שהוא שולח, מה הוא שולח לו?
עיזים מתי? מה זה עיזים מתי? מה זה עיזים? עיזים זה הדבר ששתי גדי עיזים, משם הוא לקח את זה. אז איך יכול להיות שאני אומר שהוא לא פותח בצון כדי לא להרגיז את עשיו, ואחרי זה הוא שולח עיזים מתי, בשביל מה? בשביל להרגיז את עשיו. איך זה מסתדר? כך שואל רבינו בחיי. אומר רבינו בחיי תשובה מאוד מאוד יפה. אומר רבינו בחיי, בהתחלה כשהוא שלח את השליחים, הוא לא שלח אותם עם כלום. מה הוא שלח אותם? שלח אותם לדרכם. כה תאמרו לאדוני לעשיו, עם לבן גרתי, והיה לי שור וחמור. הם חוזרים בחזרה, ומה הם אומרים לו? וגם עשיו לא הולך לקראתך, וארבע מאות איש עמו. מה עשה? וירא יעקב מאוד, והתחיל להתפלל. קטונתי מכל החסדים ומכל האמת, התחיל להתפלל. אומר רבינו בחיי, מה שהוא אמר לו בהתחלה, שור וחמור, זה הוא אמר לו בהתחלה לפני התפילה. אבל אחרי שהוא התפלל לקדוש ברוך הוא, והיה בטוח שהקדוש ברוך הוא ישמע את תפילתו, והוא יחזור בשלום, אם אני חוזר בשלום, אז שם את העיזים בהתחלה, וחמור בסוף. למה עז בהתחלה, חמור בסוף? אומר רבינו בחיי, עז בהתחלה להגיד לעשיו, אתה זוכר, שחסתי לך את הברכות עם עיזים, אתה זוכר, אל תתחיל איתי. אל תתחיל איתי, אתה רואה שיכלתי לדחוף עיזים ולמשוך את הברכות. אתה יודע עם מה אני מסיים איתך? חמור בסוף. אתה יודע מה זה חמור? בסוף יהיה ועלו מושיעים בהר ציון לשפוט את הריסיו, ומי יבוא אז? אני ורוכב על חמור. אומר רבנו בחיי, לפני התפילה כתוב היי לשור וחמור. אחרי התפילה הוא שולח בפרונד את העיזים ובסיום את החמור. למה? אני ורוכב על חמור. עד כאן דבריו הנפלאים של רבנו בחיי. הקטע האחרון של רבנו בחיי. אומר רבנו בחיי, דע לך. שכמות הבהמות ששלח לו יעקב אבינו, על פי שיטה אחת 550, על פי השיטה השנייה 580, זה סכום פצפון מזערי לעומת כמות הבהמות שהיה ליעקב אבינו. פשוט פצפון. כמה בהמות היה ליעקב? חז"ל אומרים, על פי שיטה אחת 60 ריבו כלבים, שומרי עדרו של יעקב אבינו. 600 אלף כלבים, שמרו על הצון, אני לא יודע כמה זה עדרים. כלב לכל עדר, אני לא יודע. אם עדר הכוונה לעשרה כבשים או 20 כבשים, אינני יודע. חד אמר 120 ריבו, 1,200,000 כלבים שומרי עדרו של יעקב אבינו. נו, אז מה, הוא שלח לו 550 עיזים, כבשים, מה זה? זה כמו שמיליונר ייתן לך שקל, זאת אומרת, נתן לך תרומה יפה, שקל, מה? שום דבר לא. מה היה המשלוח הזה? כותב רבנו בחיי, המספר הזה הוא מספר מכוון, ויש בו סודות נפלאים. איך הוא אומר? הוא לא אומר מה? סודות נפלאים. רשי כבר שם לב לזה, וכותב רשי שבאמת, כתוב, היקח מנחה מן הבא בידו, אומר רשי, מה זה? אבנים טובות ומרגליות. כך כותב רשי. נכון, שלח לו עיזים, אבל עיזים זה לא הדבר המרכזי. מה היה הדבר המרכזי? הדבר המרכזי היה אבנים טובות ומרגליות. זה הדבר המרכזי. איפה אבנים טובות? אז מביא שם, בעל הטורי מביא, שלח מן הבא בידו מנחה, מנחה גימטריה אבנים. המעניין הוא שבספר אבן עזרא הקצר, הוא כותב, הישלח מן הבא בידו מנחה, מת ורגליו בתוכו. משהו כזה, מת ורגליו בתוכו. כולם מנסים להבין מה זה מת ורגליו בתוכו, מה שלח לו ארון מתים, מה זה מת? אז ראיתי באחד המפרשים, אומר, מת ורגליו בתוכו, זה המילה מרגליות. מרגליות זה מם בהתחלה וטף בסוף, זה מת, ובאמצע כתוב רגליו. אז אומר, מת ורגליו בתוכו, זה מרגליות, שלח לו את זה. טוב, תרצו עוד פירושים, ברבנו אפרים כתוב, שהוא שלח איתו, מן הבא בידו, שלח איתו נץ. נץ כדי לצוד, כי עשיו היה איש ציד. בספר רעקות הראובני כתוב, מן הבא בידו, שלח איתו נשר. טוב, כל אחד ואחד, במספר שלו, נשר גם מסתתר ביחד עם המספר 550, כי 550 זה נשר, זה הגימטריה שלו, זה מסתדר. נשר זה גם רומי, נו, זה מסתדר עם זה. זה מסתדר. גם אמריקה זה גם כן נשר, לא? גרמניה גם נשר, כולם נשרים היום. רבותיי, אני רוצה רק ללכת לעוד אחד, סנסן אחד, לפני שנגיע לנושא המרכזי. האור החיים הקדוש, בפרשת השבוע, מביא שאמר לו מורו זקנו, שמספר הבהמות ששלח יעקב אבינו לעשיו, 580.
אם שאלה אם זה 550 או 580, זה נפקמינה בגמלים וביניהם. מצד אחד כתוב גמלים וביניהם 30, והשאלה אם מחשבים גמלים 30 וביניהם 30. זה השאלה. אם אתה אומר גמלים וביניהם ביחד 30, אז הסך הכל של הבהמות כמה זה? 550. אם אתה אומר גמלים 30 ובניהם 30, אז זה 580. זה נקודת הוויכוח בין המפרשים. כותב האור החיים הקדוש, אמר לי מורי זקני, ששלח יעקב אבינו במספר הזה 580, כדי להשבית את כוחו של עשיו. למה? כי הגימטריה של 580 זה תוקף, ועשיו נקרא בשם סעיר, שנאמר אין עשיו אחי, אי סעיר, וכמו ששולחים את הסעיר להזזל, כדי להסיר את הקטרוג מעם ישראל, הוא שלח מספר כזה כדי להסיר את הקטרוג מעם ישראל. הקטרוג של איסוף, זה הכוח שלו. איפה מצאנו את זה? מצאנו את זה במדרש חז"ל, בפרשת תולדות. בשעה שרבקה מבקשת מיעקב אבינו, לך נא אל הצאן וקח לי משם שני גדיי עיזים טובים. שואלים חז"ל, למה חשבת שיביא עיזים דפוקים? למה צריך להגיד לו עיזים טובים? אומרים חז"ל, עומר אף חלבו, טובים לך וטובים לבניך. טובים לך שעל ידם תקבל את הברכות, וטובים לבניך שמה? שעל ידיהם יתכפר להם ביום הכיפורים, שנאמר, ונשא השעיר את כל עוונותיהם אל ארץ זרה. אז השעיר הכוונה לאיסוף. אז אם ככה שלח שעיר 580, אומר אור החיים הקדוש, בשביל מה? לבטל את הכוח של השעיר. מה הכוח של השעיר? איסוף. איסוף זה שעיר, תוקף זה 580, לבטל את התוקף שלו. עד כאן דברי אור החיים הקדוש. רבותיי, השבוע לקחתי במקרה את הספר בני סוסכו, רציתי לחפש משהו, פתחתי, ושם ראיתי דבר מאוד יפה שקשור לפרשת השבוע. בני סוסכו מדבר על מה שנמצא פח שמן בחותמו של כהן גדול. הוא שואל, מעט מאוד מקומות מופיע בשס מילה כזאת פח שמן. מעט מאוד בשס מופיע המילה הזאת פח שמן. כשחזל בגמרא מדברים על שמן, הם מדברים על גרבי שמן. גרבי שמן, זה מה שכתוב. עד רבה, בכל מקום שנמשך מופיע המילה פח, אומרים חזל שהמלכות לא החזיקה. הגמרא נמצאת במסכת מגילה, אומרת הגמרא, דוד ושלמה נמשכו בקרן, אז המלכות שלהם החזיקה מעמד. אבל אומרת הגמרא, שאול ויהוא נמשכו בפח, אז המלכות שלהם לא החזיקה. זאת אומרת, פח זה לא דבר שמשתמשים בו בדבר חיובי. מעט מאוד משתמשים בפח. כשאתה רוצה להשתמש בשמן, אתה אומר או קרן, או שאתה רוצה לדבר על חביות, אתה אומר גרבי שמן. זה הנוסח שתמצא בשס המון פעמים, בגמורה בשבת, בגמורה בפסוחים, בגמורה בביצה, מופיע גרבי שמן. העלה לי עליית הגג, 300 גרבי שמן, מופיע בגמרא. מסכת חגיגה, מסכת שבת. מה זה המושג הזה? פח שמן, מצאו פח שמן בחותמו של כהן גדול. למה פחים? תכתוב קט שמן, תכתוב גרבי שמן. מה זה פח שמן? טוב, זו השאלה של הספר בני יששכר. כן. שמואל. עלה לקראתו. כן. נכון, אבל במה היה השמן מונח? השמן איפה היה מונח? זה כן חשוב. כן, אבל זה כן חשוב. איפה עבר? השמן יצא מעץ של זיתים? השמן היה בעץ של הזיתים? כן, אבל כתוב מאיפה יצא. זה יכול להיות, זה הכל אופציות. אבל כתוב איפה זה היה. ברוך אתה אדוננו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה מדברו. מה? שלוש מה? איפה אלופים? איפה אלופים? על מה אתה מדבר עכשיו? אלופי עשיו? נו. אבל איך הגעתי עכשיו לאלופים? אנחנו בעיזים עכשיו.
כשדיברנו על אלופים, הבאת לנו עיזים, עכשיו אנחנו בעיזים, אתה מביא לי אלופים. הם התפטרו, ראית, התפטרו כל האלופים השבוע. בוא, נשאיר את האלופים פעם אחרת, אני אתן שיעור על אלופים, יש על זה הרבה מה לדבר. רבותיי, אם ככה נשאלת השאלה, למה כתוב מצאו פח שמן? מה זה הפח שמן בחותמו של כהן גדול? למה פח שמן? למה לא כתוב מצאו גרבי שמן? עד הרבה, אצל, הנה מה שהביאו פה דוגמה, אצל דוד המלך, כששמואל בא למשוך אותו, היה לו קרן, קרן עם שמן, כך כתוב, קרן. אמנם השמן יצא החוצה, כמו שהזכירו פה, אבל זה היה בקרן. למה כאן מופיע שמצאו פח שמן בחותמו של כהן גדול? טוב. אומר הספר בני סוסכו, כתוב בגמרא ברכות דף ה', כל הקורא קריאת שמע על מיטתו, מזיקים בדלים ממנו. כל מי שקורא קריאת שמע על מיטתו, המזיקים עוזבים אותו. שנאמר, ובני רשף יקביעו עוף. איפה זה? זה פסוק בספר איוב. ואין עוף אלא תורה, שנאמר, יתעיף עיניך בו ועינינו. איפה הפסוק הזה? לא, במשלי. הלאה. ואין רשף אלא מזיקים, שנאמר, מזי רעב ולוחמי רשף, וכתב הראי. איפה זה? האזינו. טוב. שואל הפני יהושע, כתוב כאן, ואין רשף אלא מזיקים, רשף מזיקים, מזיקים זה ריבוי, רשף זה אחד. אז מה זה רשף מזיקים? מזיקין הוא אומר, אתה יודע מי זה המזיקים? סמך מם ואשתו. לא, ידעתם שיש לה סמך מם, יש אישה. איך קוראים לה? למד יוד, למד יוד תף. השם שלה לילית, זה השם שלה. זה השם שלה לילית. כתוב באיזשהו מקום באורחיים הקדוש, אני ניסיתי היום להיזכר איפה זה מופיע, אבל ראיתי פעם באורחיים הקדוש. מה, מה? לא מזכירים, למה? לא רצוי. למה דיוד, למה דיוד? בסדר גמור, אין בעיה. מה, מה? למה, מה? יכולה לעשות משהו? בכל אופן, אין בעיה. טוב. לי, לי, תף. נו, ברוך השם. אדם שאומר לילי כל הזמן, ודאי שזה סתרה אחרה בהתגלמותו. טוב. רבותיי, הסמך מם, קראתי פעם ברוחיים הקדוש, אני ניסיתי לזכר היום אחרי צהריים, לא הצלחתי לזכר. הוא כותב שפעם היה לו מלחמה עם הסמך מם ואשתו. איפה הוא כותב את זה? ויחי הוא כותב את זה, ניסיתי לזכר. מה הוא כותב? שעל הסמך מם הוא התגבר, ואשתו הוא לא הצליח או שהלך לו קשה? כתר כן, אבל מה הוא כתב? שהוא הצליח או לא הצליח? טוב, בקיצור, אז זהו, אז זה השם, ככה הוא כותב שם, ראית, חשבתי שראיתי אור החיים כזה. הסמך מם וזה זוגתו, זוגתו זה למד יוד, למד יוד תו. כמה זה בגימטריה? 480. 480. שאלה, כן, ואיך הסמך מם, כמה הוא? 180. כן, אבל בלי א' למד. ביחד? 580. אומר הפני יהושע, סמך מם ואשתו, כמה זה בגימטריה? 580. מה זה בגימטריה השם? רשף. רשף, כשאתה אומר רשף, מי זה? זה סמך מם ביחד עם למד יוד, למד יוד תף. זה החיבור שלו. יופי. אומר הפני יהושע, זה מה שכתוב, ואין רשף אלא מזיקין. מה זה רשף מזיקין? שתי מזיקים. מה? 580. יש לך סמך מהם, למד יוד, למד יוד תו. פיין. וזה מה שהוא אומר, אבל תדע לך שהשם של הסמך מהם הוא לא סמך מהם, אלא השם שלו הוא סמך מהם, א' למד. אז כמה אתה צריך להוסיף על זה? 31. אם תוסיף על 580 או 31, כמה קיבלת? 611. גימטריה? תורה. אומר הספר, אומר הפני יהושע, כל מי שקורא קריאת שמע, הוא עוסק בתורה. מי שעוסק בתורה, מזיקים בדלים ממנו. איזה מזיקים? סמך מם, א' למד, 131. יש לך אחרי זה למד יוד, למד יוד, תף ביחד 480, שניהם ביחד 611.
אתה לומד תורה שזה 611, אתה מכניע את המזיקים, לכן כתוב, כל העוסק בתורה, כל הקורא קריאת שמע, מזיקים בדלים ממנו. איזה מזיקים? אין רשף אלא מזיקין. איזה מזיקין? סמך מהם, ביחד עם למד יוד למיותיו, ביחד נותן לך את המספר הזה. טוב, עד כאן דברי הפני יהושע. אומר הספר בני יששכר, והנה תתבונן, שמצאו פח שמן, כמה זה בגימטריה פח? 80. כאן מקור הטעות. כמה זה פח? 100. 88 זה פח עם חטא. זה פח אשפה. פח אשפה זה פי חטא. בגמרא ובתנך לא מופיע פח עם חטא. רק כתוב הפח נשבר ואנחנו למנתנו. שם יש פח עם חטא. תהילים. אבל בגמרא כתוב פח, מצאו פח שמן בחותמו של כהן גדול. איך כתוב פח? פי חב סופית. כמה זה בגימטריה פי חב סופית? לא נכון. פי וחב סופית, כמה זה? אומר הספר בני יששכר, חף סופית זה כמה? 500. 500. למה? כי אחרי האותיו שזה 400, מגיעים 5 אותיות סופיות. חף סופית, 500. נו, מם סופית, 600. נו, אחרי זה מה יש לך? נון סופית, 700. פי סופית, וצדיק סופית, 900. אז מלא, זה המספר. אז כמה יוצא לך פח? כמה זה? 580. 580 גימטריה של מה? רשף. מה זה רשף? סמך מהם ביחד עם אשתו. למד יוד, למד יוד תו. יוצא שפח, מה מכיל? את הפח השפעה הוא מכיל. הוא מכיל את הסמך מהם עם הלמד יוד, למד יוד תו. אז מה עושים? אומרים לנו רבותינו, היה שם פח שמן בחותמו. למה פח? אומר הספר בני יששכר, כי השמן זה תורה. התורה באה לנצח את המה, את הסמך מהם ואשתו. אבל סמך מהם ואשתו גימטריה 580, ופח בגימטריה 580, איך תנצח אותם? אתה צריך תורה כנגדם. תורה כמה זה? 611. על זה היה הפקק מלמעלה. הפקק מלמעלה, זה סגר את זה. למה? כי על הפקק מלמעלה, מה היה בפקק? חותמת של כהן גדול, חותמו של כהן גדול. מה היה חותמת של כהן גדול? דוד כהן, משה כהן, חזקאל כהן, אברהם כהן. מה כתוב? אומר בני יששכר, היה כתוב, כהן לכל עליון. זה מה שהיה כתוב שם. אז מה היה תוספת למעלה? אל, אם אתה מצרף לפח את הפקק, שעל הפקק כתוב אל, אז כמה אתה מקבל? 611. 611 כנגד מה? כנגד סמך מם, ביחד סמך מם א' למד, עם למד י' למד י' ת'. אז פשרוש הדבר שהפח של השמן, מה היה? כשהוא סגור, הוא בגימטריה תורה. תורה מתגברת. אם פגע בך מנובל זה, מושכהו לבית המדרש. מה עשו היוונים? אומר אבני יששכר, היוונים לא שפכו את השמן. מה הם עשו? פתחו את כל הפקקים. מצאו, פתחו. למה הם פתחו? הם רצו להוציא החוצה את האלף למד. אם אין את האלף למד, אז מה נשאר בפח? 580. 580, אז יש עכשיו אחד מול השני, מה? יש לך שם את הסמך מהם עם הלמד, למד יוד, למד יוד תו. אז מה שהם רצו, מה הם רצו? להשכיח חום, תויר עושה חום. על ידי שפותחים את הפקק, אז הם משכיחים את התורה. למה? כי אתה מנתק מה-611 של הפח עם הפקק, אתה מוציא אותו, מה נשאר? נשאר ש-580. אז זה מה שהם רצו, להשכיחם תורתך. רק פח שמן אחד נמצא בחותמו של כהן גדול, החותמת שלו הייתה 611. 611, לכן הנס היה בפח שמן.
כי הפח של השמן היה להכניע את הסמך מם ביחד עם למד יוד למד שותף. אלה הדברים שלו. טוב, עד כאן מאמר לחנוכה. רבותיי, מה קשור לפרשת השבוע? זה צריך להיות שבוע הבא, לפני הסופגניות שאסור לאכול השנה, אבל בכל אופן, משהו קטן. מה קשור אלינו? רבותיי, רק נקודה אחת. רבותיי, עדיין לא הגעתו לגמל עם הסופגניות, רק סבלנות. רבותיי, מסכם הספר בני איסוסחור. אומר בני איסוסחור, ומזה תתבונן מניין המנחה ששלח יעקב לעשיו. מה שלח לו? 580 בהמות. למה 580 בהמות? תוקף. למה 580? להכניע את מי? את סמחמם וזוגתו. זה מה שהוא שלח 580, להכניע את סמחמם וזוגתו. נו, אבל חסר לך. מה חסר לך? חסר לך א' למד. א' למד. אומר הספר בני ססחר, איפה מגיע א' למד? אחרי שהוא שלח, הוא חזר בחזרה לאיפה? להביא מה? פחים קטנים. חזר להביא פחים קטנים, הוא נאבק עם המלאך. אחרי שהוא נאבק עם המלאך, הוא ניצח אותו, המלאך עושה לו שינוי השם. איזה שם הוא מכניס לו? ישראל. מה הוא מוסיף לו? א' למד. אומר עכשיו שיש לו א' למד, הוא יכול לחזור בחזרה עם הפחים הקטנים. למה? כי עכשיו יש את הפח בתפארתו עם א' למד. אז בהתחלה הוא הלך לשם, היה רק עם תוקף, אבל חסר לו א' למד. הוא הלך נאבק עם שרו של עשיו, שם הוא קיבל את א' למד, קיבל את זה, זה הניצחון של יעקב אבינו על יוון. עד כאן הבאנו התחלה של הרעיון של הבני סוסחור על עניינים הקשורים לימי החנוכה. רבותיי, אני רוצה ברשותכם ללכת עוד שלב אחד. בחזל מופיע על הפסוק, והיה לי שור וחמור, צאן ועבד ושפחה, ויש לך להגיד לאדוני למצוא חן בעיניך. חזל אומרים, מה זה שור? יוסף, שנאמר? חור שורו אדר לו. מה זה חמור? שכר, שנאמר? כמור גרם. צאן? צאן? עם ישראל, שנאמר? ואתם צוני, צאן מריתי, אדם אחר. והיה לי עבד? מי זה העבד? דוד המלך, שנאמר? אני עבדך בן אמתך. ושפחה אביגיל, יופי. אז אמאל, יש לנו כאן, הוא שולח לו מה? שולח לו הודעות. והיה לי שור, זה יוסף, נולד לי חמור, זה יששכר, פיין. נולד לי שור, שור זה הכי חזק, אם זה הוא פותח ראשון, למה? כי אומרים חזל בפרשת השבוע שעבר, ברגע שנולד יוסף, אמר יעקבינו, תן לי, אני הולך הביתה, למה? נולד סתנו של עשיו, נולד יוסף, יש לי את הכוח שימחץ אותו, בסדר גמור. בא הספר נועם אלימלך בפרשת השבוע ושואל חמש שאלות. שאלה ראשונה הוא שואל, למה יעקב אבינו השתמש עם מלאכים? אם הוא בא לאיים, המלאכים באו ואמרו לו, עושים מולו, הבנתי, יעבוד אחד מלאך מולו, עשיו ברגע אחד מאדום נהיה לבן, ברגע אחד. עומד מלאך, הוא ראה מלאך, מה כתוב שם ביהושע, נצטנן דמו. פעם אחת ראה מלאך, יעמוד עשיו לבקתו אצלו, אני מלאך גבריאל, נגמר הסיפור. הוא לא בא אליו, הוא בא אליו, לבנגרתי, שומרתי, אז שימאת לשלוח שלום מלאכים, שלח UPS, קלח זקן אחד, אומר שלום, אני מ-UPS, הבאתי לך כמה עיזים, בבקשה תחתום שקיבלת. וזהו, מה צריך לשלוח מלאכים? שאלה מספר אחת. שאלה מספר שתיים, הוא שואל, כה תאמרו לאדוני לעשיו, ליעקב אבינו יש אדון אחר חוץ מהקדוש ברוך הוא? יש למישהו אדון אחר? כה תאמרו לאדוני לעשיו, יש ליעקב אבינו אדון אחר חוץ מהקדוש ברוך הוא? לא מבין. ואם כן הוא אומר, אם הכוונה לעשיו, אז למה כה תאמרו לאדוני לעשיו? כה תאמרו לאדוני עשיו. אתה מדבר על עשיו, אז כה תאמרו לאדוני לעשיו. מה צריך לאדוני? כה תאמרו לאדוני עשיו. שאלה שלישית, אם לבן גרתי ותרייג מצוות שמרתי. כאן הוא שואל את השאלה של הקליוקו. תחליט, הוא אומר, אתה רוצה ליפול בפניו? ואתה אומר לי, לא נעשה תיסר וחשוב? או שאתה בא להגיד לו, לא פחד ממך, שמרתי מצוות. תחליט, מה אתה רוצה? אתה רוצה לבוא שפוף? או שאתה רוצה לבוא חזק? דבר נוסף, הוא שואל, והיה לי שור וחמור, שור זה יוסף וחמור זה ישכר, צאן ועבד בשפחה, צאן זה ישראל, דוד מלך ישראל ואביגיל. אומר, אני לא מבין.
מה פירוש הדבר שהוא אומר לו את כל הדברים האלה? למה? הוא יודע מה זה? מה אתה אומר לו? נולד לי יוסף, נולד לי ישכר, יש לי דוד, ישראל, מה אתה מודיע לו? אותם שאלות ממש תמצאו בספר באר יוסף של רבי יוסף סלנט. אותם שאלות, עם עוד שאלה אחת. בשאלה האחרונה שואל רבי יוסף סלנט, תגיד, הוא אומר, לעשיו היה רוח הקודש? עשיו יש לו רוח הקודש? לא. אז מאיפה הוא יודע, והיא לי שור הכוונה ליוסף, וחמור הכוונה לישכר, ושור הכוונה וצון הכוונה לישראל, מאיפה הוא צריך לדעת את זה? מה הוא יודע? שור זה שור, וחמור זה חמור. אם הוא יודע שהמלאכים, אז צריך לחזור הביתה. אם הוא יודע שזה מלאכים, היה חוזר הביתה בכלל, בכלל יוצא למלחמה, פשט הוא ראה מלאכים, ולא יודע שהם מלאכים. אז מה פירוש דבר? והיא לי שור וחמור. אם אתה מדבר, אני יודע, עם איזה צדיק, אתה אומר איתו ברמזים, אתה אומר לו, והיא לי שור, אז הוא יודע מה זה. אתה מדבר עם צדיק, אתה רוצה להגיד לו שיש לך בן פצצה. איך אתה אומר לו את זה ברמז? אתה אומר לו ברמז, שמה, יש לי חמור בבית. חמור בבית. אז אחד שלא מבין מה אתה מדבר, אומר, בטח יש לו איזה קוקו בבית. אבל אם זה צדיק, הוא אומר, יש לי חמור בבית, אתה אומר, יש לו איסור בבית, מוך השם, פיי, מוך השם. הוא רוצה להגיד, יש לי עד, דוד המלך, אחד שמתפלל כל היום, יש לי עבד בבית. נו, אני הבנתי. זה שיח, דו שיח של מי? שצדיקים. צדיקים מדברים ככה. איפה ראיתי פעם שהגיע, לא זוכר איזה אדמור, הגיע לרב קלירס. הגיע לרב קלירס. הרב קלירס היה רב בצבריה. אז הוא בא לבקר אותו, ושם איזו אישה אחת שרה. אז היא שרה, אז הרב שהיה שם, סגר את האוזניים. לא רצה לשמוע, שירת אישה. לא רצה לשמוע. אחרי שהפסיקה לשיר, כנראה זה כאן ילדים או משהו, הפסיקה לשיר, אז הוא אמר לו, רב קלירס, מה אתה רוצה? אנשים חיות מזה. חיות מזה. אומר לו, לא הבנתי, מה זה חיות מזה? אז אמר לו, פשוט מאוד, כתוב בגמרא, כתוב, למען ירבו ימיכם ועם אבניכם. שואל את הגמרא, ימי ונחם וימי ונחם, אשתה, אומרת הגמרא, גברי, באי חיי, נשי לא באי חיי, למען ירבו ימיכם וימי ונחם, איפה הנשים? שואל את הגמרא, אשתה, גברי באי חיי, נשי לא באי חיי. אמר לו הרב קליר, תאר לך שאתה קורא את זה בלי מנגינה, מה כתוב כאן? אשתה אומר, גברי באי חיי, נשי לא באי חיי. אם אתה קורא את זה בלי מנגינה, אז זה מה שכתוב. אבל איפה אתה מקבל את המנגינה? אשתה, גברי, ביי חיי, נשי לא ביי חיי. אז מאיפה יש להם חיים? מהמנגינה. ככה הוא אמר, טוב. בקיצור, אמרו את זה פעם לסטייפלר כמדומני, בא אליו מישהו ואמר לו את הרעיון הזה, הוא בא לשאול אם מותר לבן שלו ללמוד נגינה. אז אמר, מצד אחד כתוב, אשתה, גברי, ביי חיי, משמע שנשים זה מנגינה, גברים לא. אז הסטייפר אמר לו, לא צריך כל כך רחוק, הגמרא אומרת בקידושין, גומר לא לא מאישו, סימן שלה לה שייך לאישה, הוא אומר, זה צריך פשוט. טוב, רבותיי, רק בדרך צחוץ. שואל הספר בית יוסף, באר יוסף לרבי יוסף סלנט, אני לא מבין, לעשיו יש רוח הקודש? מאיפה הוא יודע? מה הוא מתכוון, לא התכוון? מה כתוב כאן בכלל? אומר הנועם אלימלך, רבותיי, פצצה, ואני רוצה לתת את הדברים שלו במשל. תאר לעצמך, אחד בא לאדמור, כל אחד ידמיין את האדמור שלו, בלי להזכיר שמות, הוא בא לאדמור. נכנס את האדמור, אומר, דוקטור, אני סובל מזה וזה, הציעו לי, הייתי אצל הרב פירר שיהיה בריא, הציע לי שני רופאים, דוקטור פופוביץ' בתל השומר, או לייבוביץ' בבלינסון. נו, אצל מי לעשות? הרבי סוגר את העיניים, לוקח את הקוויטל, מסתכל, אומר, רופא, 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 לייבוביץ'. מה הוא עשה כאן? מה הוא עשה כאן? הוריד את המלאכים, תפס את לייבוביץ' אמר זה, מה? אומר הספר נועם אלימלך, אתה יודע מה הוא עשה? הוא לא דיבר עם הפציינט שנמצא מולו. הוא דיבר עם מי? עם הקדוש ברוך הוא. ואמר, רויפה חול בוסו, רויפה חול בוסו, רויפה חול בוסו, רויפה חול בוסו, תגיד, למי השליח שאתה בוחר? ואז אומר לך לייבוביץ', פירוש הדבר, אומר נועם אלימלך, שצדיק מדבר עם מישהו, הדיבור שלו מדבר עם הקדוש ברוך הוא. הפציינט נמצא מולו, זה עוד סעיף. אבל כשהוא מדבר, הוא מדבר עם הקדוש ברוך הוא. זה הדיבור. הוא אומר, אם ככה צריך לעשות פלגינה דיבורי בדיבורים של יעקב אבינו. יעקב אבינו מדבר עם עשיו ומדבר עם הקדוש ברוך הוא.
איפה מצאת? וישלח יעקב מלאכים אל עשיו אחיו, מלאכים ממש. למה? כי עכשיו צריך לחלק את הדיבור לשתיים. יש דיבור שמדברים עם עשיו, ויש דיבור שמדברים עם הקדוש ברוך הוא. כה תאמרו לאדוני, מי זה אדוני? קדוש ברוך הוא. לעשיו? עשיו. מה תגידו לו? אם לבן גרתי ולא נעשיתי שר וחשוב, והברכה של אבא לא התקיימה, עם זה אל מי אומרים? לעשיו. מה אומרים לקדוש ברוך הוא? אם לבן גרתי ותרי"ג מצוות שמרתי. זה שתי דברים. מה תגיד לעשיו? תרי"ג מצוות שמרתי, מה אומר הרבנות הראשית? מה אכפת לו אם תרמת המצוות? הוא לא ועדה לפיקוח עירוני. מה אכפת לו? שמרת, לא שמרת. בעיה שלך, תסתדר אתה. מה אני? מעניין אותי מה שמרת, מה לא שמרת. מה זה קשור אליי? אז צריך לחלק את זה לשתיים. אומר הספר נועם אלימלך, ויהי לי שור וחמור. מה זה שור וחמור? אומר לו, אומר רשי, ולא נתקיימה ברכת אבא. למה? כי מה אמר אבא? מיטה לשמיים, משמני ארץ, זה לא התקיים. אז למי הוא מדבר את זה? זה לעשיו. מה אומר לקדוש ברוך הוא? ויהי לי שור וחמור, שור זה יוסף, וחמור זה ישראל, וצאן זה ישראל, ועבד זה דוד. אז הדיבור הזה מי הוא? הדיבור הזה כולו מדבר עם הקדוש ברוך הוא. אז יש כאן חלוקה לשניים. לכן כתוב, כה תאמרו לאדוני, זה הקדוש ברוך הוא, לעשיו, זה עשיו. מחלקים את הדיבור לשתיים. עד כאן הדבר של הספר נועם אלימלך. רבותיי, הספר בר יוסף מביא את אותם שאלות, והוא כותב שמה בסוף. ולפני שהורדתי את הספר לדפוס, הראו לי שכך הקשה הספר נועם אלימלך. תשמעו את התשובה הנפלאה שלו. ישנו גוין מבילנה, על מגיל הססטר, גמרה במסכת במגיל הדף תזיין. אסתר עושה משתה ביום הראשון, ואומרת לחשברוס, מחר עושים עוד פעם משתה. מה שנקרא למתוח לו את העצבים, מחר אני אדבר איתך. איך אומרים? זה בשביל למתוח לחשברוש את העצבים עד הסוף. טוב, עושים עוד פעם משתה, ואז הוא שואל אותו במשתה היין השני. מה, תגידי, מה הסיפור? מה אומרת לו? כי נמכרנו, אני ועמי להשמיד, להרוג ולאבד. ואילו לעבדים ולשפחות, הרשתי. מה שואל לחשברוש? מי הוא זה ואיזה הוא? מי זה? מה היא אומרת? איש צר ואויב! כאן היא נעצרה. אומרת הגמרא, הכוותה בידיה על החשברוש, בא מלאך נתן לה מכה! הוא אומר, אמן אחר זה! רבותיי, אסתר שתה ויסקי? מה קרה? היא מחכה למשתה, מופיעה במשתה, יושבת לבני החשברוש, הוא שואל מי? אומרת הגמרא, היא אומרת, אתה מנובל. אתה! בא מלאך, אתה מכה, לא, לא, זהו, כמעט הרסת את כל העניין. מה קרה לך? אומר הבן יוידע, היא באמת רצתה שהוא יהרוג אותה. אתה השם! ורצה שיהרוג אותה, למה? אומר הבן יוידע, סיבה פשוטה, היה כלל אצל הגויים, שכל מי שהשתתף באיזה גזרה, אם אחד מהם מת, ביטלו את הגזרה. גמרה בתיינית, גמרה בבית הזורי. היא אמרה, אני הייתי בתוך העניין, אם יהרגו אותי, תתבטל הגזרה. בן יוידע. אומר הגואל מבינה, מה פתאום? מה פתאום? מה היה כאן? תדע לך שצדיקים, בשעה שנכנסים לפני מלך, בשעה נכנסים לפני שופט, נכנסים לפני קיסר, נכנסים לפני עורך דין, נכנסים לפני רופא, עם מי מדברים? קדוש ברוך הוא. אסתר נכנסת, בעיקר במגילת אסתר, זה ודאי ככה, שכל מקום שכתוב המלך, ולא כתוב החשברוש, למי הכוונה? מלכו של עולם. אסתר נכנסת למשתה השני, משתה היין. איפה היא נכנסת? היא נכנסת לבית המקדש. יושבת ליד החשברוש והומון, שני סעירים, אחד לעזאזל, שניהם לעזאזל. יושבת שם לפני שני הסעירים של לעזאזל, ומדברת עם הקדוש ברוך הוא. פותחת עיניים ריבונו של עולם. דע לך, אני עכשיו מסכן את החיים שלי, כלל ישראל. פתאום היא שומעת בת קול ואומרת, מה קרה? כי נמכרנו אני ועמי, מדברת יפה מאוד. ואז הוא שואל אותה, מי הוא זה ואיזה הוא? אומר הגאון מבינה, היא לא חשבה לרגע שמי שמדבר איתה זה אחשוורוש. מי מדבר איתה? הקדוש ברוך הוא. אומר, מה? זה פה מולי! זה הנה אחשוורוש, הוא! בא מלאך, צ'ק! מזיז את היד. זאת אומרת שהיא דיברה, עם מי היא דיברה? מהקדוש ברוך הוא. כך אומר הגאון מבינה.
שכן דרכם של צדיקים, אומר הגאון מווילנה, כך נוהגים הצדיקים. אתה רוצה לראות עוד דוגמה? מביא כמה דוגמאות, נביא עוד דוגמה אחת ובזה נסתפק. דניאל נקרא לנבוכדנצר, מופיע בספר דניאל כמדומני פרק זין. אומר לו נבוכדנצר, אל תשאל איזה חלום חלמתי הלילה. הוא היה חורף הרבה, כל היום חלם הבחור הזה. בקיצור, איזה חלום, מה חלם? חלם שהוא הולך להיות בהמה. הוא הולך להיות בהמה. הוא יהיה בהמה, הוא יאכל עשבים, יהיה בהמה. עד עכשיו הוא היה בן אדם בצורת בהמה, עכשיו הוא להיות בהמה בצורת בן אדם. קיצור, ככה הולך להיות. חלם שהוא הולך לאכול עשב והסתובב על הרצפה, זה מה שהוא הולך לעשות. הוא נבהל, וואי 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 איך שהוא נבהל. קרא מהר לדניאל, תספר לו את החלום. מה אומר לו דניאל? מה הוא אומר לו? שלוש מילים. לא, הצדקה זה היה אחר כך. מה המילים הראשונות שאמר לו דניאל? אמר לו מרי. מה אמר לו? שלוש מילים. מרי חלמה לסוינוך. מורי, החלום שלך על הסונים שלך. למי הוא אומר? אם הוא אומר לנבוכדנצר, מרי, אדוני, החלום שחלמת ילך על הסונים שלך, מי זה הסונים שלו? ישראל. שואל המדרש במשפטים, מה? הוא אומר שהחלום הזה ילך לישראל? אומר המדרש במשפטים, גמרא בשבועות, אומר, מה פתאום? עומד לפני נבוכדנצר, אומר עם עיניו לשמיים, ואומר, מרי, מרי קדוש ברוך הוא, מרי, החלום הזה לסוינוך, מי זה השונא של הקדוש ברוך הוא? נבוכדנצר, מה אומר? ריבונו של עולם, תכניס לו את זה, שיהיה כלב, שיהיה כל טוב סלע. עומד שם, אומר, מרי, חלמה לסוינוך. אז עם מה? נמצא לפני נבוכדנצר, ועל מי מדבר? עם הקדוש ברוך הוא. אומר הגאון מווילנה, כך דרכם של צדיקים. אסתר נמצאת לפני אחשוורוש, נמצאת לפני הקדוש ברוך הוא. נבוכדנצר נמצא, דניאל נמצא לפני נבוכדנצר, לפני הקדוש ברוך הוא. אותו דבר עם נחמיה, עם ארתחשתא, גם כן מופיע אותו סיפור. רבותיי, עד כאן הדברים. אומר הספר חרדים, גם יהודה כשהוא מדבר לפני יוסף, הוא גם מדבר הקדוש ברוך הוא. והיגש אליו יהודה ויאמר, בי אדוני! למי הוא קורא אדוני? הקדוש ברוך הוא. ידבר נא דבר בו זה על יחרה. הוא בא ומבקש, מה הוא מבקש? זו הייתה בקשה. ידבר נא עבדך הדבר באוזני אדוני, מה? למי הוא מדבר? אומר ספר חרדים, למלכו של אוילום. הוא מדבר לפני הקדוש ברוך הוא, זה דרכם של צדיקים. רבותיי, אם אלה הדברים, נוכל להבין. יעקב אבינו שולח דורונות, אומר לו למי? כות אמרו לאדוני, מי הוא מדבר? עם הקדוש ברוך הוא, כות אמרו לאדוני, זה הקדוש ברוך הוא. איתו מדבר, כשכן דרך צדיקים נמצאים לפני מלך בשר ודם, אבל עם מי מדברים? עם הקדוש ברוך הוא. רבותיי, שמעתי מהגאון הצדיק רב רובין קרליש, דרך הצדיק לברכה, דבר נפלא. הוא אומר, האמת היא, אנחנו אותו דבר. נכון? נכון שאנחנו נמצאים לפני מלכים, לא קורה לנו להיות לפני מלכים. כשאנחנו נמצאים מלכים, עם מה אנחנו מדברים? עם המלך? אנחנו גם מדברים רק עם הקדוש ברוך הוא, נכון? אבל הוא אומר, הבעיה היא שאנחנו לא נפגשים הרבה עם מלכים. עם מי אנחנו נפגשים שלוש פעמים ביום? עם מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. אנחנו עומדים לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. ועם מי אנחנו מדברים? עם העורך דין. עם המנהל בנק. עם המנהל בית ספר. עם המנהל עבודה. עומדים לפני מלך מלכי המלכים. מה יש לך בראש? בנקים, עורך דין, הוצאה לפועל, מס הכנסה, אריאלה. מה? כל מה שבא לך בראש. נו, אתה נמצא לפני מלך, אתה נמצא למלך, מה אתה חושב? אמר רב ראובן, איי איי איי, תראה מה מדובר כאן. נמצאים לפני אחשוורוש, על מה היא מדברת אל הקדוש ברוך הוא. נמצאים לפני נבוכדנצר, היא מדבר על הקדוש ברוך הוא. אנחנו שלוש פעמים ביום לפני הקדוש ברוך הוא. שלוש פעמים לפניו, מה עובר לנו בראש? איזה בושה ואיזה כלימה. רבותיי, אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, בוא נלך עוד שלב אחד, ובזה נסיים להיום. רבותיי, שימו לב. עיזים 200, ישים 20, רחלים 200, הכל, הכל יש. דבר אחד הוא שלח עם ולדות. גמלים. אי אפשר ללכת הביתה בלי גמל. רבותיי, הכל הוא שלח עם גברים ונשים. גמלים
שלח גמלים ותינוקות. יענו, פתח תינוקיה. אמא ועובר. למה? למה הוא שלח את זה? מה, מה? שמה לא יהיה? הרביא אותם. כן, לא כתב, אבל הוא אומר, למה גמלים ובניהם? למה הוא שלח תינוקות? ובניהם כתוב ובוניהם. יש שאלה אם זה הכוונה. כתוב גמלים מניקות. שמה הוא שלח מניקות? מה שכתוב ובניהם כתוב, הוא רצה להתניע כשהם צנועים היו. כך כתוב ברש"י. רבותיי, אומר הספר בר יוסף, לא באותו מאמר, מאמר אחר בספר. גמלים שימשו פעם לכלי תחבורה לתקיפה. פעם זה היה המטוסים האלה, אדיר, איך קוראים להם? אלה שמאחרים תמיד. טוב, בקיצור, אלה היו הכלי תחבורה הכי בכיר שהיה פעם, זה היה הגמלים. הראיה מופיע בספר שמואל א', שדוד המלך נלחם שמה, אז כתוב שמה בפסוק שברחו 400 נערים, רחבו על גמלים, כך כתוב שמה בפסוק, הם רחבו על גמלים. מה הנוסח של הפסוק? אני לא זוכר את הנוסח של הפסוק, אני אמצא אותו, הנה. ויקם דוד ולא נמלט מהם איש כי עם 400 איש נער אשר רחבו על גמלים וינוסו. אתה רואה שהגמלים באו להילחם, מי היה? היו אנשים רוכבים על גמלים. דרך אגב במדרש כתוב שמי היו 400 איש שברחו? הקדוש ברוך הוא שילם להם, אלא היו אותם אנשים שהיו עם עשיו וברחו מעשיו, הקדוש ברוך הוא הביא אותם פעם נוספת והפעם הם ברחו, מלא, דוד לא הרג אותם, שילם להם, כך כתוב במדרש. רבותיי, אומר הספר בר יוסף, מכאן אתה למד שהגמלים היה כלי תחבורה. אמר יעקב אבינו, מה, אני אתן להם עכשיו גמלים כדי שילחם בי? עשיו בא להילחם, אתן לו גמלים, זה הכלי תחבורה, זה הטנק הכי בכיר שיש. מה עשה? לשלוח לו גמלים הוא רצה, כיוון שזה מראה על עושר. אבל דבר אחד, הוא שלח איתו גמלים עם התינוקות, ובניהם זה התינוקות. למה? כי באותו רגע שאתה שולח את הגמל עם התינוק, הראש של הגמל הוא לא לצאת לקרב. הוא כל הזמן מסתכל איפה התינוק שלו. הוא כל הזמן רץ, הראו את התינוק, אז הוא לא יכול לרוץ. אבל כתוב גמלים ובניהם, ורש"י כותב ובוניהם, שזה היה סחרים. אומר לנו הבר יוסף, נכון, זה היה סחרים. הוא בחר גמלים מניקות שילדו מה? סחרים. אז הוא שלח אותם מניקות, ולכן זה היה נסתר גם כן. הוא מסביר את שניהם ביחד. טוב, עד כאן הדברים שכותב הספר בר יוסף. רבותיי, אבל יש איזה המשך. רבותיי, בשביל מה הוא שלח גמלים ובוניהם? בשביל מה? מה מונח בזה? חז"ל הרי אומרים לנו שבשעה שהלך יעקבינו ושלח את המשלוח, איך הוא עשה את זה? קודם עיזים, רחלים, גמלים, פרות, אתונות. שואל רבינו בחיי, למה אתה לא שם את שלושת התיאורים ראשונים? ואחרי זה גמל ואתון, תשים אחרי זה את התמיעים. מה אתה שם גמל באמצע? ועוד יותר שואל המדרש, אז זה אמרנו את התשובה שלו לפי סדר ההולדה שלהם. אבל המדרש עצמו שואל שאלה. זה לא לפי הסדר של הכמות. למה? כי היה לך עיזים 200, רחלים 200, אחרי זה אתה מגיע לגמלים, כמה יש לך? 30! אחרי זה בא פרות, כמה יש בפרות? 40, אז מה צריך להיות קודם? 40 לפני 30. למה אתה שם את ה-40 לפני 30? אומר המדרש, שלח לו גמלים ושם אותם באמצע, למה? לומר לו! מה לומר לו? לומר לו, כביכול לעשיו, הגמל נראה כמו קתדרה, הגמל נראה כמו משהו גבוה, הרי גמל הוא הכי גבוה, הוא נראה כמו קתדרה, כמו שיושב, שופט שיושב לדון. אמר לו, אם אתה יושב לדון אותי, תרחם עליי! רבותיי, מי ירחם? עשיו הולך לדון אותו? עשיו יוצא עם 400 איש לחסל אותך, מה לדון? אלא על מי הוא מדבר? בדיבורים שלו, על מי הוא מדבר? עם הקדוש ברוך הוא, אתה יושב לדון אותי עכשיו, אני נמצא בשעת סכנה, תדון אותי לרחמים. לכן הוא שלח גמל, אומר המתנות כהונה, למה? כי הגמל מסמל גמילות חסדים. זה השם של הגמל, מסמל גמילות חסדים. אבל יש כאן דבר נוסף. בשעה ששמו, אצל יונה, הלכו אנשי נינווה, ושמו את הפרות לבד ואת העגלים לבד. למה? אומרים חז"ל, אלה לא נתנו חלב ואלה לא שתו חלב. מה עשו? צעקו עד לב השמיים. זאת רצתה להניק וזאת רצתה להניק וזהו, שמו אותם בנפרד. מה הם אמרו? ריבונו של עולם, אתה לא מרחם עלינו, אנחנו לא מרחמים עליהם. מה זה? אומר שם רש"י, ורחמיו על כל מעשיו. אתה כתבת ורחמיו, למה אתה לא מרחם? פירוש הדבר, שהעניין הזה של הצבת אמהות ותינוקות מעורר רחמי שמיים. מה רצה יעקב אבינו לעורר? אתה כתבת בתורה,
אותו ואת בנו לא תשחטו ביום אחד. אתה יודע מה הולכים לעשות לנו? פן יבוא ויקני, הם על בנים. איפה יביא את זה בדוגמה? לכן הוא שלח גמלים מניקות עם בניהם. גמלים מניקות עם בניהם לעורר החמש המים. יוצא שכל המשלוח הזה מי מכוון? לקדוש ברוך הוא. אז חזרנו לעניין של כל תאמרו לאדוני, לעשיו. רבותיי, איך אנחנו גומרים עם הגמל השבוע? אנחנו צריכים לתת משהו לגמל הזה. רבותיי, תשמעו איזה מציאה מצאתי. רבותיי, כדאי לכתוב את זה לפני חנוכה, יש אחרי זה סופגניות שאסור לאכול. עכשיו עוד אפשר. רבותיי, תשמעו מה הולך כאן. מצאתי הדר זקנים לבעלי תוספות. תשמעו, מיליארד דולר. עזים 200 גלות בבל. רחלים 200 גלות מדי. גמלים. גמלים, יש סדר, לא? אני מתחיל. עזים 200 בבל. מה יש לנו אחרי זה? רחלים? מדי. גמלים? יוון. פרים? אדום. איפה? אומר הדר סקלים למעלה התוספות עזים בבל. שעזים, איך כותבים אותה אות הראשונה? עין. כמה זמן היה גלות בבל? 70 שנה. בא. אחרי זה בא רחלים. מה זה רחלים? גלות מדי. מי ניצח את גלות מדי? מרדכי ואסתר. למי הם שייכים? לאיזה שבט? ימין. מי האמא שלהם? אז רחלים. מתי? רחל, הגלות השנייה. גמלים כנגד גלות יוון. איך הגעת פה? גמלים כנגד גלות יוון, לפי שהיו החשמנועים גומלי חסדים. שמעתם? בראבו. הלאה, פרים, מה זה? כנגד מי? אדום. שנאמר, יקיפוני, פרים רבים. אחרי זה אתונות וחמורים, מי זה? מלך המשיח. שנאמר, אני ורוכב על חמור. אומר הדר זקנים מבעלי התוספות, עכשיו הבנת מה הוא שלח כאן? ארבע גלויות, ואחרי זה, מלך המשיח. הבנו שהגמלים האלה שהוא שלח מכוונים כנגד גלות יוון. שראיתי את זה, באמת, לא הבנתי מה הולך. למה? כי שבוע שעבר הבנו ארבעה בעלי חיים שיש להם רק סימן טהרה אחד. הגמל כנגד מי? הגמל כנגד מי? בבל, שנאמר, אשרי גמולך. שבוע אחד ואתם כבר שוכחים מה קרה לכם. אתם לא אוכלים מספיק סופגניות. תאכלו, תזכרו. אז הגמל כנגד גלות בבל. השפן כנגד מדי, והארנבת כנגד יוון, שהאימא שלו קרויה ארנבת, ומר חזיר זה אדום. פתאום בא הדר זקני בעלי התוצאות, אומר, רגע, יש דבר חדש. עזים בבל, אחרי זה יש לך רחלים, מדי, גמל יוון. ומה נשאר לך? פרים אדום, ואחרי זה בא משיח. הלכתי לחפש איפה שייך הגמל, איפה הוא מתחבר לנו עם יוון. רבותיי, אני רוצה להגיד לכם רק את העיקרון, ואת השיעורי בית תעשו עד שבוע הבא, כל אחד חוזר עם תשובה מסודרת. שימו לב. ישנה משנה בסוף פרק הכונס. המשנה האחרונה פרק הכונס. עומד אחד נפח, דופק שם, יש לו כזה שזה לחתוך, יוצא גץ אחד החוצה, היה שם בחוץ הרמה של סעורים, צ'ק, הדליק את הכל, מדורה, מדורה גדולה. מי משלם? הנפח משלם. אתה בגללך יצא גץ החוצה, משלם. אומרת הגמרא, אבל אם היה לו נר בתוך החנות, והמנר הזה הוא עבד כדי לעשות הלחמה, פתאום בא גמל גדול, אומרת הגמרא, עם פשטן משני צדדים, והגמל הזה בא ומזיז את כל החנויות ימינה, שמאלה, נכנס בכל החנויות, ואז הגמל הזה, הפשטן שלו נכנס בתוך החנות, ונשרף מהנר, מי חייב? בא לגמל. אומרת המשנה, אבל מה קורה אם הנפח הזה שם את הנר מחוץ לחנות, ועבר שם גמל ונשרף, מי משלם? בא לחנות. רבי יהודה אומר, בנר חנוכה, פתור. שואל השלח קדוש, תסביר לי, למה המשנה בחרה להביא לנו גמל עם פשטן? מה אכפת לך שתהיה חמור עם צמר? שהיא אתון עם צהורים. גמל עם פשטן נדלק בנר חנוכה. למה?
כי חנוכה וגמל יש להם מכנה משותף. מה המכנה משותף? יוון והגמלים. אז חייב להיות שיוון מחובר לגמלים. השאלה איך הוא מחובר לגמלים? אני רק רוצה, מילות חסדים, אתה לא עושה בפסח, אתה לא עושה מילות חסדים. מה בחנוכה? רבותיי, אני רק רוצה לתת לכם כותרת, שתלכו הביתה לכם מה לעשות, שבת ארוכה, מתחילה ב-4, נגמרת ב-7. נו, יש שם 30 שעות לגמור את זה. אומר השלה הקדוש, גמל מזה אדום. למה גמל זה אדום? שקראנו בתחילת פרשת תולדות, מה כתוב שמה? חוזר עשיו מהשדה והוא עייף, מה הוא מבקש? על יתן הנה מן האדום, האדום הזה אומר רש"י, אין מביסים את הגמל אבל מלעיתים אותו. אז מי זה גמל? גמל זה עשיו. מי זה פשטן? מי זה פשטן? פשטן לא של אתרוגים. למי חז"ל קוראים פשטן? לא? קין נקרא פשטן. קין. אומר השלה הקדוש, היה גמל שהיה לפשטן. עשיו סחב על הכתפיים שלו, את מי? את קין. מזה ביחד יצא יוון. עכשיו אנחנו הולכים ללכת להכין את הנרות לחנוכה, ובעזרת השם בשבוע הבא נבין מה הולך כאן.